מה התחדש בנושא הניכור ההורי? לאחרונה התקבלו מספר החלטות בבתי המשפט למשפחה, אשר מייצגות גישה חדשה ומבורכת לנושא הניכור ההורי. בתי המשפט משתדלים לפעול בזריזות, לתת צווים ברורים בדבר חידוש הקשר וטיפול, ולעקוב אחר קיומם של אותם צווים על ידי דרישת דיווחים שוטפים בקיום דיונים קרובים. בתי המשפט אף הטילו סנקציות נגד הורים שלא שיתפו פעולה ולא קיימו החלטות, כאשר הטענה שזהו רצונו של הילד שלא רוצה לראות את אביו או את אמו אינה מתקבלת יותר. במקרים רבים אף מינו בתי המשפט אפוטרופוס לדין עבור הילד, שייצג לא רק את רצונו המפורש של הילד, אלא גם את צרכיו ואת טובתו. ניכור הורי יכול לגרום לבעיות נפשיות וחברתיות קשות, אשר נמשכות גם בחייהם הבוגרים של אותם ילדים. ולכן, המלצתי כי כאשר מנתק הילד קשר עם אחד מהוריו במסגרת הליכי הגירושין, לפניהם או אחריהם, ואף מסרב להיפגש עם המשפחה המורחבת של אותו הורה, לא להתמהמה ולפנות לאלתר לבית המשפט באמצעות עורך דין המומחה לנושא.